שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת שמות. לפעמים האדם לא שם לב שהוא במבחן, הוא נרדם. באותו רגע הוא יכול לעשות שטויות ויכול להיכשל. לפעמים אין דרך חזרה מאותה טעות. בחיים צריכים להיות דרוכים כל הזמן ולשים לב האם יש כאן טעות שאין ממנה דרך חזרה. הגמרא בסוטה י"א עמוד א' מספרת לנו שכאשר פרעה רצה לגרום לעם ישראל לעבוד בעבודות פרך, הוא תלה על עצמו לבנים ואמר לכולם, גם אני מגיע לעבוד. כך כל מי שהיה אומר, אין לי כוח לעבוד, אני אסטניס, אני רגיש, היו אומרים לו, אתה לא מתבייש? אתה רואה שפרעה עובד, איך אתה לא מוכן לעבוד? וכך כל שבטי ישראל כמעט ללא יוצא מן הכלל יצאו לעבודת הפרך. כאשר למחרת היו מגיעים מצרים ואומרים, אם אתמול בנית 50 לבנים, היום גם על כורחך תבנה 50 לבנים, וכך זה יהיה מדי יום. רק שבט לוי שלא הסכימו לבוא לעבוד בעבודה הזו, גם כאשר זה היה נחמד, כי הם אמרו לכולם, אנחנו יושבים ולומדים תורה, אנחנו לא יוצאים לעבודה, רק הם זכו ולא היו בעבודות הפרך, כי הם נשארו בבית המדרש, גם בזמן שזה היה נחמד, וגם בזמן שזה היה הרבה פחות מנחמד. מה פרעה בעצם גרם לעם ישראל לעשות? להירדם בשמירה. לא לחשוב על כך שהם נמצאים באיזשהו מבחן, שהם נמצאים באיזשהו ניסיון. את אותו מבחן ואת אותה טעות עושה לנו יצר הרע מדי יום ביומו. הוא משכיח ממך את האפשרות ואת ההבנה שאתה נמצא עכשיו במבחן. הוא נותן לך להירדם בשמירה, נותן לך לעשות טעויות. כאשר אתה מתעורר, אתה רואה שכבר מאוחר מדי. לא מתפתים, לא עושים משהו בגלל שמרגישים לא בנוח ולא נעים. לא עושים משהו בלי מחשבה. הכל רק לאחר מחשבה ורק לאחר ברור מעמיק שזהו הצעד הנכון. ואם אתה לא יודע לקבל החלטה לבד, אתה אמור להתייעץ בדעת תורה. בקוסק, כאשר היו רוצים להכניס חסיד חדש לקבוצה, היו עושים לו מבחן. כולם היו קמים מוקדם, מתפללים בנץ החמה, ולאחר מכן רק מעירים אותו, ומבקשים ממנו ליטול ידיים לסעודת שחרית. הוא היה אומר, אבל אסור לאכול לפני התפילה. היום הוא לנו באמת, תראה, כל גדולי ישראל פה נטלו ידיים וכבר אוכלים. אתה לא מתבייש? ואם הוא כן היה מנסה ליטול את ידיו בכדי לאכול, היו מכים על ידו ואומרים לו, אם בשולחן ערוך כתוב שאסור לאכול, מה אכפת לך שגדולי ישראל אוכלים לפני התפילה? זהו המבחן האמיתי לכל אחד מאיתנו. לא להרגיש לא בנוח, לא מאדם גדול ולא ממלך, אלא אך ורק עם השולחן ערוך, אך ורק עם הקדוש ברוך הוא, ועם זה ללכת ולנצח את כל משברי החיים. ברכת שבת שלום וברכה מכל צוות החיזוק היומי העולמי, האוהב מעריך מוקיר מעריץ, ומה לא, וברוכים תהיו.